Balcony TV. היי, אנחנו בבלקוני TV תל אביב, והיום יש לנו את לילה. לקראת לילה עם לילה. איזה שיר אתם הולכות לנגן לנו? Didn't sleep. יהיה, תהנו. Thank you.
יואו, איזה יופי. אבישג ומאיה, יש לכם סאונד מאוד מלוכלך, בקטע די מדליק. איך הגעתם להתחבר לסאונד כזה, שתי בחורות יפהפיות שכמותכן? סקרן אותי. נראה לי ניסינו שזה פשוט לא ינקי. נראה שאנחנו לא יכולות שזה יהיה נקי, זה גם נכון. אבל הלכנו עם זה במקום לנסות שזה יהיה נקי. זה פשוט כזה משהו שיותר לאט, זה כזה מה שיצא, זה פחות... מה יש באיזשהו מקום שזה גם פחות, אנחנו חושבות כל כך על הסאונד, אבל על הרגש, ויש משהו ברגש שהיא מלוכלך. אתם בעצם בקטע של להביע רגש ותחושה יותר מאשר באמת לעדן את הצלילים יפים כאלו. יש לכם הופעה בפסאז' ב-26 למרץ, יש לכם עמוד בפייסבוק, יש יוטיוב, ואתם עובדות על אלבום חדש. בהצלחה. לילה, ממש כיף, תודה רבה. אנחנו בלקוני טיווי, יש לנו פייסבוק, גם תיכנסו ותסתכלו על הקליפים האדירים שיש שם, ונתראה פעם הבאה, אני מיקה שדה, היה כיף. בלקוני טיווי.